כמה גדולה המתנה שנתן הקדוש ברוך הוא לכל אדם ואדם, שלמתנה הזאת קוראים חיים. אמנם החיים בעולם הזה הם לא מטרה, הם אמצעי, אבל אם אין עולם הזה, אין עולם הבא. לא שייך לאדם לרחוש עולם הבא בלי עולם הזה, כמו שאם אין כן לכן תורה, אם אין עולם הזה, אין עולם הבא. כמו שאם אין ביצה אין תרנגולת, אם אין עולם הזה, אין עולם הבא. כל אחד מאיתנו צריך לדעת ולהכיר טובה גדולה לבורא יתברך על המתנה שניתנה לו, ולמתנה הזאת קוראים חיים. וכמובן כולנו יודעים גם שחיים שהם בלא תורה אינם כראויים חיים, כמו שאמרו חז"ל, רשעים בחייהם כראויים מתים. אמנם זה לא סוף דבר גם, כי גם אם הרשע שהוא רשע, אז עדיין נאמר עליו טוב כלב חי מהארי מת. זאת אומרת רשע חי יותר טוב מהארי מצדיק גדול שנפטר. למה? כך פרשו בספרי חסידות. למה? אפילו שהוא כלב בר מינה, כמו אז כלב, הכלבים הזה נפש הם, לא כלב שזה משהו לא טוב חלילה. כלבים עד רבה חזל שיבחו אותם, יש להם מעלה גדולה ביציאת מצרים וכו', וגם כלב הוא נאמן מאוד לבעליו, אבל הכלבים עזי נפש הם, כך נאמר על הכלב. העזות שלו מתבטאת בזה שבדיוק הפוך, שהוא עז נפש והוא לא יוותר על המטרה שלו, הוא ילך עם הבעל בית שלו עד מוות. אז הכלבים עזי נפש הם, והרשע הוא עז נפש, יש להם עזות. אבל עזות, כמו שאמרנו, זה טוב וזה רע. זה טוב לבעל הבית שלו, הוא ימות בשבילו. וזה רע, נותן אחד שירדף אחרי אותו בעל הבית. צריכים לדעת שהרשע, אם יהפוך את העזות שלו לעזות לקדושה, הוא עוקף את כל הצדיקים. וזה מה שנאמר. טוב, כלב חי, רשע חי, מהרי מת, אפילו צדיק מת. למה? אם יעשה תשובה, יכול לתקן את כל התיקונים הגדולים, אפילו הצדיק לא הגיע לשם. למה? במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים לא כמוהים, לא יכולים לעמוד. הסבר הבעל שם טוב הקדוש, מה הפשעת? מקום שבעלי תשובה עומדים, איפה הבעל תשובה עומד? בתוך הקליפות, בתוך הזוהמה. הצדיק אף פעם לא היה שם, הוא לא ירד למקום הזה. הוא לא חטא. והרשע שחוזר בתשובה מעומק הקליפות, הוא מעלה ניצוצות קדושה שהצדיק לא יכול לעלות אותם באלף שנה. כך כתבירה של בעל שם טוב. וכך הוא סיפר על עצמו. תקשיבו טוב, בעל שם טוב. אתם יודעים מה זה בעל שם טוב? זה להתעלף. בעל שם טוב הקדוש, שהיה צופה בעיניו מסוף העונה ועד סופו. קדוש ונורא. אי אפשר לתאר. אומר ככה, במילים האלה, בדור שלי היה רשע אחד נורא והיום. לא הייתה עבירה בתורה שלא עבר אותה כדי להכעיס. אתם יודעים מה זה להכעיס? לא בשביל ליהנות. שלא מעניין אותו. מה לפניו? שתי חתיכות, נבלה ושחוטה, שתי מוטות טעם. היה אוכל דווקא מהנבלה, הכל דווקא מלהכיס. אומר הבעל שם טוב, ובסוף ימיו עשה תשובה גדולה ונוראה, אומר והצליח לתקן תיקונים שאפילו אני, רבי ישראל בעל שם טוב, לא הצלחתי לתקן, שירד לעומק הקליפה למטה הרבה מאוד.